מבחינתי, העובדה שבחרתי להיות יזמית, ועוד בגיל כל כך צעיר, זה הוכחה לכך שהצלחתי להתחבר לעצמי. אתה פתאום מגלה עולם שאתה שייך אליו, ששם אתה יכול בעצם לקחת את הדברים האלה, ושם אתה יכול למצות אותם. ואני חושבת שזה כאילו המתנה הכי גדולה שקיבלתי מיוניסטרים, שמצאתי את עצמי. אחד הדברים היותר יפים שלמדנו, זה כמו שאתה מקבל, לתת בחזרה. מעבר למיזם עסקי, אתה גם יש לך הזדמנות במהלך השלוש שנים האלה להקים מיזם חברתי. אני אור אסולין, בת שולה ושלמה אסולין מהעיר עכו, תלמידת עתידים, עמותה לצמצום פערים ולהענקת שוויון הזדמנויות, ופעילה בעמותת יוניסטרים, המכשירה בני נוער ליוזמות עסקיות וחברתיות בפריפריה. זה משהו שאתה לא חולם עליו בגיל הזה. זה פתאום מתקשרים אליך איזה ערב אחד, ואומרים לך, נבחרת להדליק משואה, כאילו, אתה אחד מתוך 14, כאילו, זה משהו שהוא מטורף. בכל זאת, להרגיש ביטחון, להרגיש שייכות, כי היה את מי שנתן לך את היד והוביל אותך לשם, ואז אתה גם מעריך את זה. אתה מעריך את הדרך שבחרת בה, אתה מעריך את הדרך שנתנו לך ללכת בה. מרחוק נדלק אור, אל תסתה. מה עושה אותך ליזם מצליח? לרצות. ההתחלה זה הרצון אז לצאת לדרך, והסוף זה לדעת לאן אתה רוצה להגיע. וזה חייב להיות, בלי זה אין יזמות. אני מרגיש היום, כשאני רואה את העולם המודרני, איפה שהוא נמצא, בלי ההזדמנות שנותנים לילדים האלה ביוניסטרים, אני לא הייתי יכול היום להגיע לאיך שהגעתי לפני 30 שנה. יוזמה, חריצות ורצון מביא לך עד גבול מסוים. יוניסטרים עומד על מעל החומה של 2 מטר, וכשאתה בא בריצה לתת קפיצה, נותן לך יד ומעוזר לך לקפוץ. לא תמיד מכוון. מסתכלת אחורה, אני יכולה לראות גם בי וגם בסביבה את ההתפתחות שהייתה כאילו במשך 3 שנים רק בעלייה. מבחינתי, ב3 שנים האחרונות קיבלתי הזדמנות נורא גדולה מיוניסטרים. השאלה איך אתה רואה בתור עמית ביוניסטרים את הכלים שנותנים לי שהם השפיעו בעתיד. את משיגה אותי ב-15 שנה טעויות שאני עשיתי שלך קיצרו. הרעיון הזה שיוניסטרים הוביל אותך בדרך הבטוחה. יש לזה 2 פנים. זה נתן לך צ'אנס להצליח, ואוי ואבוי למצפון שלך אם לא תצליחי. פעם אמרו, יזמות, עצם זה שעשיתי יזמות והשגתי אנשים, ואיזה יופי, והנה אני עוזר לחברה. זה נכון, אבל זה לא ישרוד. היום העולם מאוד מתוחכם, העולם מרגיש מתי את עושה יזמות לעזור לו. לכן היזמות שתצליח ותחזיק את עצמה ולאורך זמן תיתן פרנסה ולאורך זמן תצמח ותגדל, חייבת יזמות שהיא עוזרת. ומה זה נקרא יזמות עוזרת? במדד הפשוט ביותר. לי היא עזרה, לאחי היא עזרה, לאחותי היא עזרה, אז היא יזמות עוזרת. קופיק זה הדוגמה הקלאסית, כשיזמות עוזרת זה מעגלים שאי אפשר לעצור אותם. במיידי זה עוזר למי שקונה בקופיקס לקנות ב5 שקלים במקום ב15 שקלים כוס קפה. במעגל הרחב יותר, כל מרכז העיר רמת גן, כל מרכז העיר חיפה, כל מרכז העיר פתח תקווה הוריד המחירים. זה מראה שיזמות היא עוזרת, היא במעגלים אינסופיים, משנה שוק, משנה מצב, משפרת מצב ועושה את החיים שלנו הרבה יותר טובים. אור גדול מאיר הכל, ויותר כבר לא צריך לשאול, אני בא ללמוד ממה שטוב ולחיות.